אז שלום לכולם, כאן ניר ויונתן מערוץ נירו אנד ליון דה גיימרס. אנחנו הולכים לשחק היום מיינקראפט סקייוורס בשרת של אייפיקסל עם יונתן. שלום. אז כן, נחזור לכם בראונד הראשון. אז אנחנו בראונד הראשון של מיינקראפט סקייוורס בשרת של אייפיקסל עם יונתן. שלום. לא, מה עשיתי פה? יש לך פיקקס. לא. איזה דפוק. אתה אחד הדפוקים, ניר. בוא נרביץ להם עם היד, ניר. לא מבין. אוקיי, לברוח למידל. אוקיי, ברח. לא. אמא, מה לעשות? אוקיי, קישור PVP, מהר. ניר, איזה חכם אתה, אני לא יכול. אני מאוד חכם. נחזור לכם בראונד השני. יאללה. אז אנחנו בראונד השני של מיינקראפט סקייוורס בשרת של אייפיקסל עם יונתן. ניר, אני יכול לבקש אותך משהו? מה? הפעם אל תשים על התיבות אבן, סטון. אני מבקש. הפעם אל תשים על התיבה סטון. כן, סבבה. מוסכם. ניר, יש לי, דרכתי לך נעליים למטה. זה גרטני. היינו יכולים לנצח את הראונד הזה ופשוט הכל הלך. אומייגאד. כן. מעולה, אתה מת... טק. וואו! ניר, אני מת. המסול! טוב, נחזור עליכם בראונד השלישי והאחרון. אז אנחנו בראונד השלישי והאחרון של מיינקראפט סקייוורס בשרת של אייפיקסל. אני מקווה שהוא לא יהיה מפגר. כן, אני מקווה שהוא גם לא יהיה כושל. כושל ככישלון. כישלון מוכשל. טוב, בוא למידל מהר. אני בונה. אני כבר במידל, כאילו אני לא יודע. איך אתה במידל? מה? תן לי ראשון כי אני עם הארמור. ויש פה מסיבה. מת. לא. אני לא מאמין, יואו. אוקיי, איפה אתה? בוא נראה אותך. כן, ליון גיימינג, נראה אותך. לא, אל תמות. אני מנסה, אתה יודע. מה זה לא, כאן? 1 HP, אל תמות. אני מנסה. אני לא רואה HP. פעם לפה. באים אליך, לא. טוב. אז זה היה הסרטון להיום, חברים. תנו לייק, סאב. נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.